תצחק, תצחק. אני לא עשיתי כלום. אני לא עשיתי כלום. שלמה שקדי, תקשיב לי טוב, אנחנו יכולים לעשות את זה מהר. ואנחנו יכולים להיות פה שבועיים. אבל אני לא עשיתי כלום. אני בכלל לא מבין במה, כאילו מה התנפלתם עליי? יהיה, אתה נראה לי בחור נחמד, נכון? מה, איך קוראים לך? אז תשחרר אותי, אני בחור נחמד. נכון, מה אתה עושה בחיים? מה אתה עושה בחיים? מסתדר, כל מיני. אני רוצה שתגיד לי שמות, רוצה מקומות, רוצה כתובות, ואני רוצה את זה עכשיו. אני אומר לך, אני לא יודע כלום. יש לך אולי סיגריה? אפשר לקבל סיגריה? אני כבר פה כמה שעות בלי סיגריה? ב-15 לספטמבר 2012, איפה היית? איזה שנה? 2012, 15 לתשיעי. מתי זה היה? זה עוד לא היה. לא היה. חפשתי אותך בשקר. זה סיגריה? ב-15 לספטמבר הייתי בלונדון. מה עשית שם? הלכתי לראות את האולימפיאדה. אתה חובב ספורט? אני חובב התאמנות קרקע. כן? כן. מה, עשית פעם התאמנות קרקע? לא. אני פשוט אוהב את זה. אהבת לצפות בזה? כן. גם מתעמלות, הצעירות. מה, מיד יקומנית שיר כאלה? כן. כן, אז זה הקהל מאוד מרגיש. כן. גם רואים. התחתונים שלהם מטרפים אותי. תגיד לי, מה השם... אני במקרה מכיר אותו. אתם חברים טובים? לא, אני ביקשתי ממנו שיעשה בשבילי עבודה. איזה עבודה בדיוק? בילוש. אתה בלש? הוא בלש. ואתה? בילוש. אז אני שומע את עצמי בלש. הוא בלש. היה לי איזה חשד לגבי החברה שלי שהיא בוגרת בי. אתה בלש? הוא בלש. ואתה? בילוש. מה הקשר שלך לדגנית אוחיין? דגנית אוחיין אני הייתה הפקידה פלוגתית אצלנו בלונדון. אתה משקוד מה? שתי מה? תודה. תסביר לי מה הקשר שלך לדגנית אוחיין עכשיו. היא הייתה פקידה פלוגתית. לא, אני רוצה שתסביר לנו עכשיו. דבר איתי, דבר איתי, תסביר לי מה הקטע הזה עם דגנית אוחיין. תסביר לי את זה! היא עושה בשבילי כל מיני עבודות! איזה דברים אני רוצה לשמוע! שליחויות! איזה שליחויות? שליחויות! מכתבים לפה, מכתבים לשם. עושה שליחויות! זה לא מה שכתוב לי פה, בעמוד 17! בטוח שכתב! חנניה תמסית! חנניה תמסית! מה כתוב שם? לנו יש מידע שדגנית אוחיין עובדת עם האיראנים. אני לא יודע דבר כזה. אם יש קשר זה דגנית ואתם צריכים ללכת לדגנית, אתם תעזבו אותי בשקט. תקשיב, אין בעיה, בסדר, אוקיי. קיבלתי את התשובות שלי. אני גם יודע להגיד, אוקיי, מספיק, לא רוצה להיות חזיר, אני חושב שאתה... בילוש. נתת לנו אחלה תשובות. אני רוצה רק לעבור איתך על עוד נושא אחד קטן, לפני שאני אפילו הודיע קצת לדליה שמה. יש לך טלפון אולי? אתם לקחתם לי אותו, אתה יכול להשתמש בו. אני יודע לדליה, שיסדרו כבר את השחרור שלך. דליה! כן, תסדרו בבקשה את השחרור של שקדי מירקון, כן. תענה לי רק עכשיו על שאלה אחת, לפני שאני חושב את זה פה. תענה לי עכשיו.
אני חשבתי שאתה משחרר אותי. תענה לי עכשיו. טוב, טוב, טוב. אני חשבתי שאתה משחרר אותי כבר. יש לך משהו עם דגנית אוכה היום? זה הפלטוני בלבד. זה קשר, זה רוחני בינינו. אתה רוצה סיגריה? אתה רוצה סיגריה? אפשר קפה. פעם ראשונה פגשתי את דגנית בטוקיו. היינו מחביאים כל מיני דברים בתוך הבובות שם. היו לנו בובות שהיינו מוכרים לאנשים רגילים, והיו לנו בובות לפי הזמנה. אתה רוצה שאני אקרא מפה לדליה? אתה רוצה שאני אביא... לא, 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 רק לא דליה, רק לא דליה. תיזהר שלמה, כי זה מה שאני אלך לעשות. לא, לא, רק לא דליה. אז תראי לי עכשיו, מה אתם עשיתם בברלין, אתה בדגנית אוחיון? ניסינו להיכנס לתעשיית הפורנו, אבל זה לא הצליח, כי המבטא שלנו לא... כמו גרמנית, היא נאנחת כמו ישראלית. ישראלית, מה לעשות? דליה, בואי לפה. לא, לא את דליה! לא את דליה! דליה, בואי תכנסי. בואי לפה, דליה, תעמדי פה. זה שלמה שקדי. שלמה שקדי, אתה רוצה להתחיל לדבר או שאני אדבר עם דליה? אתה רוצה להכיר את דליה? אתה רוצה שהיא תשחרר אותך מפה? תענה לי על השאלות! אני רוצה ללכת הביתה. מה הקשר שלך לדגנית אוכל? אני לא עשיתי כלום! דליה. מה? דליה, תפלי בו. אני עשיתי את שלי. אין לו... אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא צריך יותר לדבר, לא צריך לדבר, אותי שכנעת. אז את מי צריך עוד לשכנע? אני רוצה כבר להשתחרר. לא הייתם מפגשים? כאילו, מצוטטים בפייסבוק כזה... אבל הכל גלוי! הכל גלוי וברור, זאת אומרת, אין... בצ'אט לא הכל גלוי, אפשר להגיע לשיחות שם רציניות בצ'אט. אבל לא נגעתי בה. תקשיב, אני מוריד את הכובע בפניך. אני רוצה שתגיד לי מה הסיפור שלך עם גברת דגנית אוחיון. אני אוהב אותה! אני אוהב אותה! מה, זה פשע? שאלה אחת קטנה רק... אתה כל הזמן עם שאלות קטנות. תביא לי שאלה אחת זולה וזהו, לימור את העניין. הייתם מתנשקים גם בבוקר שהתעוררתי? לא. לא נדעתי בה. טוב, אולי פעם אחת. בסדר, פעם אחת. מה קרה? פעם אחת. זה היה עם בגדים, עם בגדים, אני נשבע לך עם בגדים. תחתום לי פה בבקשה. תחתום לי פה. אביעד. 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 רייט, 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 רייט. תחתום לי פה בבקשה. תחתום גם עם זה. גם אתם רוצים לדעת מה עלה בגורלו של שלמה שקדי. אז לא מקבלים הכל בחיים.